בכל זמן שהשלטים המורים על היתוק החגורות מוארים. מאחר ובמהלך הטיסה ייתכנו שינויים בלתי צפויים בתנאי מזג האוויר, אינכם מתבקשים להדק את חגורות המושב כל עוד אינכם ישובים. גם כאשר השלטים המורים על הידוק החגורות אינם מוארים. אנא ודאו כי מטען היד שלכם מרוחסן כראוי מתחת למושב שלפניכם. בכיס המושב שלפניכם תמצאו הוראות בטיחות ובהן מידע מפורט באשר לחגורות המושב, הוראות שימוש במסכות חמצן וחגורות הצלה, הנחיות כיצד לפעול בשעת חירום ומקומן של יציאות החירום. יציאות החירום מסומנות במילה Exit, והפסים המוארים שעל הרצפה ינחו אתכם אליהם. בעת ההמראה והנחיתה, אנא ישרו את גב המושב וקפלו את השולחן שלפניכם. בטיסה זו ניתן להשתמש במכשירים אלקטרוניים. אנא ודאו שהמכשירים